עכשיו שון אכל למטבח. יש גם ארוחה. עשתה שוד על המטבח. הביאה לנו. הנה, נקניקיות. זה לאופק, אבל תשאירו לו. זו. לא אמיתי, מה שקורה פה. ודגים. לא אמיתי. שון הקומבינטורית. סכום לא חד פעמי. קינוחים. חבל על הזמן. שון, תסבירי לנו איך זה התנדבת ל... לזה, להביא ארוחת ערב. מה פתאום, מה פתאום? וואו. לא הבנתי, את ראית חמגשיות ככה בצד? לא, ביקשתי ממנו. מה אמרת לה? שהחמגשיות כולם לוקחים כאילו לאלה ש... אני רוצה נקניקיה. נקניקיה תשאירו גם לאוכל. זה מבוא וצקית. לא, זה לא יספיק פה, לא הבאת מספיק. לא, לא, לא. זה מה שקורה פה, VIP לחדר. מי שהולך עם שון, מסודר. מרוויח. לא, לא ראיתי. זה חמים טעים.